צהריים טובים, מה שלומכם? אני רוצה לגעת בנקודה תודעתית חשובה, בנקודה של האופן שבו אנחנו מגדירים את עצמנו. הרבה פעמים אנחנו מגדירים את עצמנו באופנים מסוימים, אנחנו מקטלגים את עצמנו וגודרים את עצמנו. אני כזה, אני שמן, אני אוהב לאכול, אני רזה, אני טוב בזה, אני לא טוב בזה. וכשאני מקטלג את עצמי, אני עושה כמה דברים שאני מונע מעצמי את ההתפתחות. בואו נשווה את זה רגע לתחום הפסיכולוגיה. בתחום הפסיכולוגיה בכלל וברפואה בכלל, כדי להגדיר מישהו, כדי להבין מה קורה לו, אני צריך להגדיר אותו. צריך להגדיר איזה מחלה יש לו. אישיות גבולית, הפרעת קשב וריכוז. בואו לא נלך למצבים קליניים, נסתכל על כל מיני הגדרות. ויש בזה טעם. מה הטעם? אני עוזר לעצמי, בתור הפסיכולוג, להבין מה המצב שלו ומה הוא דרוש. אלא מה הבעיה כאן? יש כאן שתי בעיות עבורנו, עבור אנשים שרוצים לצמוח. מה הם שתי הבעיות? בעיה אחת, אני אנסה רגע לשפר טיפה שיראו יותר טוב, ויהיה יותר אור. יש כאן שתי בעיות משמעותיות. בעיה משמעותית אחת, זה כשאני מגדיר את עצמי, כשאני מקטלג את עצמי, אני כזה, אני מפריע לעצמי לצמוח, יש לי תירוץ לא להתקדם. אני אומר על עצמי, אני כזה, אז אני לא יכול לעשות את הדברים, יש לי הפרעת קשב וריכוז, אני לא יכול ללמוד, אני לא יכול להתרכז, יש לי אישיות בעייתית, אני לא יכול לעשות שום דבר. וכשאני מגדיר את עצמי כבעל הפרעה מסוימת, או כבעל אישיות מסוימת, או כלא יכול דבר מסוים, או כן יכול דבר מסוים אחר, אני מגדיר את עצמי, אני מונע מעצמי את הפעולה. אני בעצם מתרץ לעצמי למה אני לא יוכל לפרוץ גבול. והדבר השני, הבעיה השנייה עם הגדרה עצמית, זה שנותן לסביבה תירוץ איך להגדיר אותי, איך להתייחס אליי. בעצם הסביבה, אני נותן להם כלי להגדיר את עצמי. אני אומר להם, אני אישיות גבולית, אני בעצם לא מספיק טוב. אני אגיד לכם סוד, על פי תורת החסידות, כל אחד, נפש של כל אחד אפשר להשחית. אפשר לקחת כל נפש ולהשחית אותה. אפשר לקחת כל נפש ולעורר במחלות ובעיות. אפשר לראות בכל נפש את ההזדמנות להתרומם ולצאת מזה. אין אדם שאי אפשר לעורר בו בעיות, ואין אדם שאין לו בעיות פנימיות כאלה ואחרות. תיכנסו לתוך הקרביים, לתוך הנפש עצמה, תראו מה אנשים חווים. וכולם חווים, והם חווים את זה למה? כדי שיוכלו להתרומם. לא כדי שיגדירו את עצמם, כדי שיתעלו מזה. יש מכתב מאוד יפה שמנכ״ל משרד החינוך ציטט לפני כשנה למנהלי בתי ספר כדי להכיר להם פורטל הורים לילדים עם צרכים מיוחדים. הוא מצטט את המכתב הזה ממכתב שכתב הרבי מלובביץ' לעובד סוציאלי לפני כ-40 ומשהו שנים. ובמכתב הזה הרבי כותב לעובד סוציאלי, הרבי מלובביץ' כותב לעובד סוציאלי, צריכים לשנות את ההשקפה דרכה אנחנו מסתכלים על ילדים ועל אנשים שיש להם בעיות מיוחדות. כך הוא כותב להם, לא. צריך לצאת מהנחת יסוד של לקות, בכל מקרה היא תמיד זמנית, תמיד ארעית, תמיד היא יכולה להשתנות. אל תגדיר את עצמך כמו כפי שאתה, כי אתה תמיד יכול להשתנות. ושבמשך הזמן בוודאי ייתכנו שיפורים ואף משמעותיים למדי. צריך לנקוט בגישה, הוא אומר, כותב הרבי מלובביץ' מצטט מנכ״ל משרד החינוך, לדעתי שמואל אבואב, צריך לנקוט בגישה הזו מבלי להתחשב בהצהרות ובתחזיות של מומחים בתחום. התפקיד של המומחים, של הרופאים, של הפסיכולוגים, הוא לקטלג כדי שהם יוכלו לטפל, כדי שהם יוכלו לדעת מה לעשות. התפקיד שלנו הוא לצאת מגדר הקטלוג, לא לאפשר את הקטלוג, כי כשאני מקטלג אני הורס את עצמי, אני לא נותן לעצמי לצמוח, ואני פוגע בזוגיות שלי, ואני פוגע בהורות שלי, ואני פוגע ביכולת שלי לפרוץ גבולות. למה? כי אני אומר ככה אני. אז איך אני צריך לראות את עצמי? לא על פי מה שאני, אלא על פי מה שאני יכול להיות. גם אם לא עשיתי צעד אחד, אומר הרבי הרשב, גם אם לא עשיתי צעד אחד לעבר ההתקדמות, איך אני צריך לראות את עצמי? כמה שאני יכול להגיע. לאיזו דרגה אני יכול להגיע? כי כשאני רואה את עצמי לאיזו דרגה אני יכול להגיע, איזה סוג של בן אדם אני יכול להיות, איך אני יכול לראות את עצמי במקום אחר לחלוטין, אז יש לי דמות שהיא אני, שאני יכול למשוך כלפיה. אני לא מגדיר את עצמי על פי מה שאני בשטח, יש לי אישיות גבולית. ולכן אי אפשר לחיות עם אדם עם אישיות גבולית. וכשאי אפשר לחיות עם אדם עם אישיות גבולית, אז זה תרוץ. למה לא לעשות עבודה ביחד? יש לי הפרעת קשב וריכוז. אני לא יכול להתרכז בשום דבר, אני משתעמם מהר, ואני מסתקרן מהר, לכן אני אומר לעולם, תסקרנו אותי. מה אני אומר לעצמי? אני לא מסוגל להתאמץ רגע עוד רגע אחד כדי להתמקד. אני נותן לעצמי תירוץ שאני לא יכול עכשיו לעשות לעצמי עבודה כדי להתמקד עוד יותר. אבל אם אני מגדיר את עצמי ככזה שאני כן יכול להתגבר, נכון, יש לי בעיה, אבל אני יכול להתגבר, אני מגדיר את עצמי על פי מה שאני יכול להיות ולא על פי מה שאני בפועל,
וואו, אז יש לי אופק להסתכל עליו, וכשיש לי אופק להסתכל עליו, אני יכול להגיע לדרגה הרבה יותר גבוהה. מה אומר לנו פה הרבי מלובביץ' ומה אומר הרבי הרשב? תגדירו את עצמכם על פי מה שאתם יכולים להיות. זה מנוע עצום לפעולה, וזה גם מונע מהסביבה להגדיר אותי. תראו אנשים בכל מקום שכשמגדירים אותם במקום מסוים, הם לא מוכנים שיגדירו אותם, פתאום תראו אותם צומחים, פתאום תראו אותם עולים. תראו את זה בפוליטיקה, תראו את זה בכל מקום. מישהו שמאמין בעצמו ולא נותן שיגדירו אותו על פי מה שהוא, אלא על פי מה שהוא יכול להיות, מגיע הכי רחוק שאפשר. אני חושב שזו נקודה תודעתית חשובה שצריך ככה להנחיל לנו כל הזמן, כי היא מונעת ממני מלהתקבע, היא יוצרת בעצמי שינוי. הרבי כתב, ראינו במקום מסוים שהוא... אופה, רגע, מה? הרבי כתב, ראיתי במקום מסוים, שהדבר הכי גרוע לנפש, המצרים הכי גדולים, המיצרים הכי גדולים שמונעים פריצת גבולות, זה שאני רוצה שהיום יהיה כמו אתמול, שאני לא מוכן לשינוי, אמרנו את זה פעם. ושינוי זה כשאני רואה לאן אני רוצה ללכת, כשאני מאמין בעצמי ואני מגדיר את עצמי לפי הפוטנציאל שלי, והפוטנציאל של כל אחד הוא כל כך גבוה, גם למי שיש לו לקות וגם למי שיש לו בעיה אמיתית. כי אם אתה לא מאמין בפוטנציאל, אל תתעסק איתו בכלל. עוד פעם, אני לא מדבר על מצבים קליניים, אני מדבר על רובנו ככולנו, שלכולנו יש מלחמות ועבודה, ולאן אנחנו יכולים לקחת את עצמנו. אז התודעה הזאת צריכה להשתרש בכל מקום, והיא להיות המרכזית, וככה אני יכול כל פעם להיות יחיאל חדש, כל פעם להתפתח מחדש, כל פעם אני יכול להיות אדם חדש שמגלה את עצמו מחדש. למה? כי אני לא מגלה מה אני. מה אני, השם ירחם, איזה בלגנים יש לי. מה אני יכול להיות? וואו, זה כבר חתיכת דבר. תודה על הלייב הזה, תודה על ההשתתפות, מוזמנים לשתף, להשתמע בלייב הבא, להתראות.